היי, אני אלנה מיינארט, ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? אני בטוחה שכל אחד מכם לפחות פעם אחת בחיים ניסה לעשות תחפושת. תחפושת יפה לפורים, אולי בצורה של הדמות האהובה עליכם. אבל לפעמים מה שאנחנו רוצים לעשות ומה שיוצא לנו בסוף זה שני דברים שונים לגמרי. בקיצור, עכשיו אני אראה לכם תמונות של ציפיות ומציאות שאנשים שעשו תחפושות בעצמם. ולפני הכל, מי שעוד לא ראה את הסרטון הזה, אל תפספס. אותו. הוא יצא מגניב ברמות ובאמת ממליצה לכם לראות אותו. ואת הקישור כרגיל אני משאירה כאן למעלה וגם בסוף הסרטון. ועכשיו בואו נתחיל. אומייגאד, אף פעם לא ראיתי דבר כזה. אבל תקשיבו, יצא לו ממש דומה. יכול להיות, שאם לא הייתה פה תמונה של פרדי קרוגר, לא הייתי מזהה אותו. כי בלי התמונה העליונה, הוא נראה פשוט כמו בן אדם משוגע עם פיצה על הפנים שלו. עם פיצה טעימה, עם גבינה ועגבניות. איך הוא הגיע לרעיון כזה? ברצינות, איך הוא חשב על פיצה? ומעניין, אם הוא היה בא בתחפושת כזאת למסיבת פורים, כמה זמן הוא היה מצליח להסתובב שם בלי לאכול את הפיצה? כי יש לו אותה על האף, ואין כמו ריח של פיצה חמה מהתנור. ברצינות, אני בטוחה שאני לא הייתי מצליחה להחזיק את עצמי בידיים, והייתי פשוט אוכלת את התחפושת שלי. ואגב, הנה התגובה מהסרטון הקודם, ואם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה. וכרגיל, תגובה אחת מהסרטון הזה תופיע בסרטון הבא. יאללה, ממשיכים. אף פעם לא חשבתי שלעשות קוספלי לקריפר אפשר רק באמצעות קרטון ושקית ירוקה. אבל תכלס, לעשות תחפושת של מישהו ממיינקראפט זה באמת לא מסובך מדי. צריכים רק להשיג איפשהו קרטונים וגם צבעים אקרילים או גואש. וזהו, אחרי כמה שעות עבודה תוכלו לקבל תחפושת אמיתית לגמרי. אבל אם אתם לא רוצים להסתבך יותר מדי, אפשר גם להשתמש ברעיון הזה. ותכלס, יש אפילו מצב שאתם תנצחו בתחרות של תחפושות. ותיקחו את המקום הראשון, את המקום הראשון של התחפושת הכי גרועה במסיבה. תקשיבו, התחפושת הראשונה שעשיתי אותה בעצמי הייתה נראית בערך ככה. רק זאת הייתה תחפושת לא של איירון מן, אז ניסיתי להפוך לנסיכה, אבל גם אני חשבתי שנייר צבעוני בסלוטייפ זה כל מה שצריך כדי לעשות תחפושת מושלמת. תכלס, זה לא כזה רע. לא, כמובן הוא היה יכול להשקיע עוד טיפה יותר, אבל כאן בתחפושת שלו אנחנו לפחות מזהים את הדמות, ולא כמו בתחפושת הראשונה, איפה שבלי התמונה הזאת קשה להבין למה הגבר המשוגע הזה שם את הפיצה על הראש. ושוב פעם, יש לו גם סיכוי די גבוה לנצח בתחרות תחפשות הכי גרועות בעולם. אומייגאד, מה זה? מעניין, בעלי גם עושה את השטויות האלו כשאני לא נמצאת בבית, ואני בטוחה שאשתו הייתה בשוק שחזרה הביתה. אבל בטח כדי לעשות תחפושת כזאת מישהו היה צריך לעזור לו, כי קשה להדביק את כל הסירים ואת כל התבניות האלו אם אתה לבד בבית. וואי, מקווה שהוא עשה את התחפושת הזאת רק בשביל לצחוק, ולא באמת מתכוון לשים אותה למסיבת פורים למשל. וזה אחלה שילוב של מיינקראפט והארי פוטר, כי אחרת אין להסבר אחר למה לכולם יש ראש מרובע. ווואי, לא שמתי לב בהתחלה, תראו, זה שעומד באמצע זה טום פלטון, זה ששיחק את דראקו מאלפוי. וואי, איך שנאתי אותו כשהייתי קטנה, כי היה לי קשה להבדיל בין דמות לשחקן. חשבתי שאם דראקו מאלפוי רשע, זה אומר שגם טום בן אדם לא טוב, אבל הסתבר שזה שונה לגמרי. אנשים שמכירים אותו אישית אומרים שיש לו לב ענק. אבל יו, אחלה עבודה. באמת קוספלי מושקע. וגם מקורי. ולגבר הזה בטח היה משעמם רצח. הוא כל כך היה רוצה להידבר עם מישהו, שאפילו התחפש לארבע רשתות חברתיות. והוא ממש הסתבך עם כל תחפושת. אפילו צבע את הפנים שלו. ואגב, זה גם רעיון ממש מקורי לתחפושת לפורים. חבל שהפורים כבר עבר. הייתי יכולה להתחפש ל... יוטיוב. וכאן הם צבעו לא רק את הפנים, כאן כדי להפוך לדרדסים, הם צבעו את כל הגוף בצבע כחול. אומייגאד. ומעניין כמה שעות אחרי זה הם הבהירו במקלחת כדי להסיר את הצבע, כי רואים שהצבע ממש בהיר. ויואו, יש לי תחושה שהם אפילו נשארו דרדסים לכמה ימים, כי רוב הסיכויים שהצבע לא ירד מהפעם הראשונה. אבל מהצד השני זה גם כיף. הם עשו אחלה תמונות, רואים שהיה להם ממש כיף במסיבה, ויהיה להם במה להיזכר בעוד כמה שנים. אחלה תחפושת. גם מגניבה וגם לא קשה מדי לביצוע.
מה הייתם עושים אם הייתם רוצים להתחפש לרובוט הזה של אנדרואיד? אולי הייתם בונים את הגוף מקרטון, או הייתם מנסים למצוא פלסטיק בצורה כזאת. אבל שתי האופציות האלו די מסובכות וגם עולות כסף. אבל רק שתדעו, אפשר לעשות תחפושת של אנדרואיד בקלי קלות, וכל מה שאתם צריכים זה רק אבטיח. אבטיח ושתי כוסות כחולות? או מה זה בכלל? וזהו, התחפושת מוכנה. ותקשיבו, באמת יצא לו די דומה. רק לא הבנתי למה את שאר הגוף הוא עשה בצבע כחול, כי זה אמור להיות גם ירוק. ורק תסתכלו על העיניים החמודות האלו. אבל לתחפושת הזאת יש רק בעיה אחת, זבובים. כי הריח של הראש שלכם, של אבטיח, יהיה בשבילם כמו מגנט. ואם אתם מתחפשים לרובוט כזה עם אבטיח על הראש, תהיו מוכנים שלמסיבה יחד איתכם יבוא גם גדוד זבובים. מה עושים אם אתם צריכים תחפושת דחוף? קשה לי לדמיין מצב כזה, אבל נגיד, לא צריך להיכנס ללחץ, כי אם תעשו כמה פעולות ממש פשוטות, תוכלו לקבל תחפושת מהממת של וולברין. תראו מה עושים. לוקחים סלוטה בצבע צהוב, מדביקים אותו על הראש, את כפות הידיים צובים בצבע שחור, וזהו, התחפושת מוכנה. ברצינות, תראו, זה נראה בדיוק כמו במקור. אין שום הבדל. אגב, אני מכירה את הגבר הזה. הוא ממש התפרסם עם התחפשות שלו. קוראים לו לוקוסט קוספלי קינג, מלך של תחפשות זולות. כי הוא יכול לעשות קוספלי מגניב בטירוף מדברים שיש לכולנו בבית. וזה נראה כל כך אמיתי. וזה רעיון לתחפושת לזוג. באמת, אם אתה רוצה להתחפש למלך לאונידס, אבל הגוף שלך, נגיד, לא הכי ספורטיבי בעולם, זה לא כזאת בעיה. כי אפשר פשוט לצייר אותו, ואף אחד לא ישים לב שמשהו לא בסדר כאן. באמת, למה להעביר עשרות שעות בחדר כושר? אם אפשר פשוט לקחת עיפרון, ולצייר על החולצה את כל מה שצריך. אבל האמת, ממש אהבתי את הרעיון. אחלה רעיון לתחפושת זוג. והכי קל כאן היה למצוא שמלה לבחורה. כי תכלס כל בד לבן כבר יראה אמיתי. ויואו, רק תסתכלו על המבט של הגדר הזה. הוא נראה כאילו הוא בשוק. אבל ממה? מה קרה? חבל שאנחנו בחיים לא נדע מה כל כך הפתיע אותה. וואו, איזה קטע? זה נראה בדיוק כמו תמונה ממריו. הקורנפלקס הזה ממש דומה למטבעות. וואי, אני כל כך כל כך אוהבת את המשחק הזה. ועכשיו בא לי גם לעשות קוספלי כזה. כי רואים שזה לא מסובך בכלל. צריכים רק סלוטייפ, קורנפלקס ותחפושת של מריו. בעצם לא אוכל לעשות תחפושת כזאת. כי אין לי קורנפלקס בבית, כי אני קונה אותו בקושי פעם בשנה. אבל אם היה אפשר להדביק לסלוטייפ שוקולד, הייתי כבר עושה את זה. כי שוקולד זה מה שתמיד יש לי בבית. יש למישהו מושג למה שני הגברים האלו צבעו את האור שלהם ועכשיו פשוט יושבים בבריכה? כי הם עשו קוספלי לחיי פאי. אבל אם ראיתם את הסרט הזה, בטח כבר הבנתם מה קורה פה. תכלס, יצא להם די מקורי. לא הייתי אומרת שהכי אמיתי בעולם, כי בסרט הייתה להם סירה נורמלית ולא סירת נפיחה. כן, זה בעצם ההבדל היחידי. וואו, רק עכשיו שמתי לב. תסתכלו על הנמר המסכן הזה. משהו קרה לאור שלו והוא התחיל להשאיר כתמים. זה עוד פעם הגבר הזה, המלך של קוספלי זול. ומה הוא עושה הפעם? לובש מכנס אדום על הראש, מדביק לפנים כמה כדורים. יש למישהו מושג למי הוא מתחפש? האמת, אין לי אף רעיון. לא מכירה דמויות כאלו. אומייגאד, זאת גלידה! גלידת שוקולד! אוקיי, עכשיו הבנתי, עכשיו הוא באמת נראה כמו גלידה. אבל כדי שהיינו יכולים להבין את זה, היינו צריכים להפוך את התמונה. אז אם הוא רוצה שכולם יבינו שהוא גלידה, הוא צריך ללכת על הידיים, אבל הייתי מעדיפה שהוא יתחפש לגלידה עם עוגיות. אני ממש אוהבת אותה. תזכרו ששקית מצילה חיים אם אתם צריכים לעשות תחפושת דחוף ואין לכם שיער לבן למשל. כי לצבוע שיער רק כדי לעשות תחפושת זה לא הגיוני. לחכות כמה עשרות שנים עד שהשיער שלכם יהפוך לשיער לבן באופן טבעי זה גם לא הכי חכם. במיוחד אם יש לכם מסיבת פורים בעוד כמה ימים. אפשר לקנות פאה, זה באמת פתרון. אבל בשביל זה צריכים לבזבז כסף ופשוט לשים שקית לבנה על הראש זה הכי זול והכי מהר. אבל לא נראה לי שבלי התמונה הזאת היה אפשר לזהות אותו. כי למרות שהוא ממש הסתבך עם התחפושת שלו, הדביק זקן וגבות, כל זה ביחד נראה כאילו הוא נרדם בארון, וכשהתעורר לא שם לב שנדבקו אליו גרביים על הפנים, וגם מגבת לבנה על השפתיים. אבל התסרוקת נראית כאן הכי אמיתי. אז תזכרו, סוכיות, זה מה שצריכים לתחפושת טובה. וזה אשכרה שני סוגים של קוספליירים. נראה לי שהגבר הזה שעומד בצד ימין, הוא פשוט לא מבין
מה קורה פה. הוא ממש מבולבל. הוא עומד, מסתכל על התחפושת המושלמת שלו, ולא מבין למה יש פה עוד איירון מן שנראה אפילו יותר אמיתי ממנו. אבל הגבר הזה הוא וואו, כל הכבוד לו על התחפושת. הוא כל כך השקיע. הוא נראה אשכרה כמו איירון מן אמיתי. או אולי זה באמת איירון מן אמיתי, שבא לתחרות תחפושות כדי לנצח בה, לקחת את המקום הראשון. כי אין מצב שתהיה תחפושת יותר אמיתית משלו. גם יכול להיות. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. שימו לייקים, תירשמו לשני ערוצים שלי, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!